אקלים, גיאולוגיה, גיאומורפולוגיה, ואני אישית, אני מלמד מערכות מידע גיאוגרפיות, ואני אישית זוכר אותו היטב בתור תלמיד טוב מאוד, בתור תלמיד שקט מאוד. ואני רוצה לספר רק סיפור קצר של ההיכרות שלי איתו, שמתמצתת אולי את האישיות שלו כפי שהשתקפה בעיניי. בקורסי המבוא הראשונים הוא היה מאוד שקט ומאוד לא בלט. אבל יש קורס אחד שעוסק ב-hands on, אנחנו קוראים לזה, פעילות ישירה על המחשבים. זאת אומרת, במילים אחרות, אתה לומד בבית מה אתה צריך לעשות באמצעות סרטוני וידאו, ואז אתה בא לכיתה והמרצה עומד מאחורה ויורה בך את המשימות שאתה צריך לעשות, ואתה צריך לעשות את זה, זה שעה וחצי, יחסית זמן קצר, וזה מהר, ויש הרבה בלגן. ואני זוכר את אחד השיעורים הראשונים היה גיאו-קודינג, זה שיעור די בשלבים הראשונים, ומה שקורה, יש לך סדרה אדירה של משימות, ובסוף מי שמצליח לעשות משהו, יוצא לו גרף של קשר, בין מרחק למשתנה סוציו-אקונומי, הכנסה. ואני נתתי את המשימות, והסטודנטים התחילו לעבוד, ונהיה בלגן שלם, וחלק ניכר מהסטודנטים התחילו לברך אותי ואת השיטות עבודה שלי, ונהיה רעש, וזה לא עובד לו, וזה כן עובד לו, ולא נושא. ואני קופץ מאחד לאחד, ואני זוכר, זה היה כמו רגע של התגלות. פתאום בצד אני רואה גרף. אני רואה גרף ואני רואה קשר. ואני מסתכל אליו, אני מסתכל על הסטודנט, כי זה הדרך שלנו לצוד את הסטודנטים שאנחנו רוצים לעבוד איתם בתארים מתקדמים. ואני מסתכל אליו בעיניים, והוא מסתכל אליי, והוא אומר לי, והעיניים שלו, הוא היה מאוד שקט, הוא לא דיבר. העיניים שלו אומרות, כן, זה גרף, אתה לא טועה. ואז אני ניגשתי אליו, הסתכלתי וראיתי, כן, הכל רץ, והכל עבד. וזה היה מדהים, ואני חושב שזה שיקף את האישיות שלו, כפי שהיא השתקפה בעיניי. וזהו, אחר כך הוא המשיך להצליח בקורס הזה, שזה קורס זה לא קורס שהסטודנט בו הוא לקוח, שהוא שומע ופולט את הכל אחר כך במבחן, אלא הוא נבחן כל שיעור ושיעור, וזה מאוד הרשים אותי, ואני מאוד רציתי שהוא ימשיך לעבוד איתי, אבל ארנון הצליח למשוך אותו יותר טוב, ואני מציע שאולי הוא ידבר על זה. אז המחלקה לגיאוגרפיה זוכרת אותו בתור תלמיד מאוד בולט ומאוד שקט ומוצלח, ואני חושב שהמחווה שהסטודנטים והמשפחה עשו לו פה היא נהדרת, כי אני חושב שיש קשר מאוד חזק בין עשייה אמיתית למוזיקה, וזה היה העולם שלו כנראה. אז תודה לכולם. תודה לך. תודה לך. אני אדבר מפה. טל ואני חברים, עובדים בו ביחד, אבל לא דיברנו קודם. אבל הוא הקדים מה שאני רציתי להגיד. ריב, זה היה תופעה מאוד משונה. במה הוא התבלט? בזה שהוא לא התבלט. היה איזה היפוך, איזשהו פרדוקס שאני כל הזמן חשבתי על הדברים האלה, כי יריב למד אצלי 3 קורסים. עבד את המבוא לחישב רחוק, אחר כך לקח את החישב רחוק של מדבריות. והגיע לשדה בוקר במיוחד, שעוד היה סתלמיד בבאר שבע כדי לקחת את העיבוד תמונה. ובאמת הראה על הרצינות שלו ועל הכוונות שלו בעתיד. להתחיל עוד בתואר ראשון, להתחיל להשתלב לקורסים של מאסטר, ועוד בשדה בוקר נסע פעם בשבוע את המרחק וחזר. ונוסף לכל הדברים האלה, הוא גם לקח את הסמינר בהנחיה של מנחה אחר, אבל הוא בא
לעשות נושא שאני הכרתי אותו יותר טוב. אז הוא בא אליי גם לסמינר, זה קורס רביעי. ובנושא הסמינר הוא בכלל הפתיע אותי, כי הוא לקח נושא שהוא בתחום הפיזיקה, נושא קשה של אבק ואירוסולים באטמוספירה, והוציא סמינר מצוין, בהדרכה ראשית של יצחק קטרה, אבל ניסיתי לתרום כמה שיותר. עכשיו אני אחזור לנקודה הראשונה עליי. היה יושב בשיעור, תמיד בשורות הראשונות, והיה מסתכל עליו. והייתי רואה את העיניים שלו, והייתי רואה שהוא מבין. הוא לא התבלט ולא קפץ ולא צעק. ההתבלטות שלו הייתה דווקא חוסר התבלטות. וזה מה שמשך אותו. מאוד שמחתי שהוא רצה להמשיך למאסטר. סוג הסטודנטים, כמו שאתה אמר, סוג הסטודנטים שמנסים לצאת כדי שימשיכו. כי יש להם איזה אופק שהם יצליחו במאסטר, הם יצליחו בדוקטורט, הם יצליחו אחר כך בחיים. ואז זה נקטע. זה נקטע במוות מיותר בכל הדעות, שלא שייך אליו בכלל. וזה נקטע ממש שבועיים לפני שהוא היה אמור להגיע לשדה בוקר. כבר היה לו הכל בשדה בוקר, כבר הסכמתי לקבל אותו, כבר התקבל על ידי המחלקה והפקולטה. קיבל מעונות, והסכמנו שהוא יתחיל את העבודה בקיץ על מנת שיתחיל לצבור ידע וניסיון, ואז יחסוך לעצמו את הזמן בתוך הסמסטר לקחת קורסים. וכאמור זה נגזר. לצערנו, מוות מיותר לחלוטין. טוב, אני אבי יושב ראש האגודה. באופן אישי את יריב לא זכיתי להכיר. אני זוכר שלפני 5 חודשים קיבלתי טלפון מאור, שהוא חבר שלו שעובד בהתאחדות הסטודנטים, התקשר אליי וסיפר לי בעצם מה קרה. אני חושב שתוך 2-3 ימים חשפו כמויות אדירות של חברים שרק חשבו איך להנציח, איך בעצם הופכים את זה למשהו שהוא מייצר איזושהי המשכיות על אף האסון הנורא. ואני זוכר שאפילו עוד לא נגמרה השבעה וכבר נכנסו עם הרעיון המדהים הזה לקחת את החלל הכל כך משמעותי עבור יריב ועבור הרבה מאוד סטודנטים בקמפוס ולהפוך אותו לאיזושהי פינה מיוחדת עבור יריב. אני מודה על הזכות שניתנה לנו בתור אגודת סטודנטים ובתור חברים של יריב לספק את הפינה הבאמת מדהימה הזאת ולתת עומק ונופח מאוד משמעותיים לחדר הזה. אני רק יכול לאחל שהחדר הזה באמת ישמש כמה שיותר סטודנטים לצאת קצת מהעשייה השוטפת היומיומית של הלימודים והעבודה ולבוא לפה, להתנתק קצת ולעשות את מה שהם באמת אוהבים לעשות, לנגן. טוב, אני נדב, היה לי זכות ללמוד עם יריב
תואר ראשון. ורציתי בעיקר לספר בנקודת מבט שלי, כי אני חושב שהחבורה שלנו הכירה אותו ממש טוב. ואני רציתי לספר את הסיפור על איך הכרנו ועל האופי של הבן אדם ומי הוא היה. כי אני חושב שיריב הוא באמת טיפוס מיוחד, וסתם אחרי התאונה דיברה איתנו מישהי מעיתון בבאר שבע שביקשה שנספר על יריב, וישבנו כמה חברים וסיפרנו את הסיפורים שאנחנו מכירים, ואני מסתכל מהצד ואני אומר לעצמי, כאילו, לא יכול שהייתי דבר רע להגיד עליו. אני מסתכל, כאילו בן אדם באמת בחור מיוחד, והערכים שלו ואיך שהוא התנהל, זה פשוט כאילו בחור מעניין. ובכל מקרה, אני הכרתי אותו בשנה א' לא כזה טוב, והייתה לו יום הולדת, שאמרו לי, טוב, יש לי מישהו במחלקה יום הולדת, לא כזה ידעתי מי זה, אמרתי יאללה נלך, הזדמנות טובה להכיר את החבר'ה. ודיברתי, כאילו היינו כמה חבר'ה, לא ממש דיברתי איתו, אבל סוף הערב הוא יצאנו מהפאב והוא בא ואמר לנו, בוא'נה, איזה יום הולדת הכי טובה שהייתה לי בחיים. ואני כאילו מסתכל עליו ואני אומר, זה היה נחמד, וזה היה בן אדם, הוא היה מאוד מאוד חיובי, והוא תמיד שידר חיוביות ואופטימיות לכולם. ועיקר הקשר שלנו נורא התחזק בשנה ב', בסמסטר ב', וממש עד הימים האחרונים שלמדנו המון ביחד. אני אדלג קצת לשנה ג', לסמסטר ב', היינו, בכלל כל שנה ג' היינו המון ביחד, וביום יום זה היה הרבה לשבת אצלו בבית, כל החבר'ה, ולא כל כך אהבנו לצאת כי היה משהו נורא כיף. ובאופן אישי יריב לימד אותי דברים כאילו לא קשורים, דברים, הוא פשוט בחור מרתק, היה לו ידע כללי בהמון דברים. אם זה היה, יצאנו לטייל בים המלח, עשינו טיול בלילה, היה ירח מלא, וכאילו יריב היה מאוד אהב את כל הגיאומורפולוגיה וכל מיני דברים שכאילו ידענו ולמדנו, אבל לא באמת ברמה כזאת. ופשוט הוא היה מדבר והיינו פתאום מוצאים חצי גורן סביבו, ויריב מסביר לנו שזה ככה וזה ככה, ואנחנו שומעים את השאלות, וכאילו זה מי שעמד איתנו, זה לא איזה מישהו מקצועי. וזה פשוט נורא מרשים, האינטליגנציה שלו בהמון דברים, גם כשהיינו לומדים למבחנים, אז תמיד יש את הנושאים שלא באמת יודעים, ומדברים בפייסבוק, ושואלים שאלות, ויש, באמת היו שאלות שהיו משכו 60 תגובות, אבל ברגע שיריב כתב משהו, אז זה נגמר שם. זה, אוקיי, יריב אמר ככה, אז זהו, הוא יודע מה הוא אומר. גם בשיעורים הזכירו אותו שהיינו, כאילו בשיעור, תמיד היה לו דף, 2 דפים ויותר מזה, והוא היה מקשיב, כאילו, אני לא יודע איך הוא היה מקשיב, בינינו דברים לא הכי מעניינים בלימודים. והמוח נוטה למדוד למחוזות אחרים, והוא פשוט היה יושב, מסתכל על המרצה, כותב משפט פה, משפט שם, וכשאני לומדים למבחנים, הדברים שהוא כתב היו כל כך רלוונטיים וחשובים, כאילו, ואני אומר את זה, איך הוא יודע ללקט בדיוק את מה שצריך, את הדברים האלה. זהו, בכל מקרה, הייתה לנו ממש, כאילו גם, בלי קשר, כשלמדנו, היה מאוד מרגיע שידענו, יש מבחן זה, טוב, אנחנו לומדים, אני, יריב, זה, כאילו סבבה, אנחנו די ריבועים, זה היה, עכשיו, מן הסתם הוא גם קיבל... תסתכל על הסיורים שהיה מסתכל כן, אמרתי... בסיורים. כן, גם בסיורים הפיזיים, גם היו שם דברים, אני הייתי על עצמי, לא הכי מעניינים, אבל יריב פשוט היה יושב ומרותק, כאילו גם אמר לי שהוא היה כך ספרים מהספרייה והיה קורא, וכאילו אמרתי, צריך חיים, אבל זה היה הכיף שלו, באמת הוא ממש... פעם אחת הוא כמעט התעלף כי לא היו לו מים, נגמרו לו מים, ולא היה לו נעים לעזוב את המרצה למדריך, כי הוא הסתכל לו בעיניים והוא דיבר רק אליו, כל השעה. כן, זה תמיד היו מאחור החבר'ה שתסכים, מדברים, טלפונים, ויריב יושב וכותב גם תמונות לא נמצא לכם לראות תמונות, אולי עכשיו יש תמונות שלו
יושב וכותב, ואני כאילו, בוא'נה, כל הכבוד לו. עכשיו, היה, מה שמעתי על האופי של יריב, הוא היה בחור, באמת, היו לו ערכים כאילו, מי שהכיר אותו יודע שאין לו סמארטפון, אין דבר כזה שיש לו סמארטפון, כי הוא נגד התעשיות הגדולות, ולא צריך את זה, וזה סתם תרבות צריכה, ואין אנשים כאלה כבר היום. כאילו זה באמת דבר נדיר שהוא לא עושה את זה מתוך, לא יודע מה העניין שכזה, זה האידיאל שלו, הוא גם הבגדים שלו וגם הבית שלו, והיה בחור מאוד צנוע, וזה כאילו, זה היה מהצד מאוד מרשים הסיפור הזה. גם המוות שלי. מה זה? גם המוות שלי. כן, אפשר... נסע באוטובוס, במקום נסע באוטובוס. נכון, זה גם סיפור שהבנתי שעמד אוטו בבית, שלא יודע את זה, ויריב התעקש, פה נתן לכם שיחה על זה שהוא ייקח את האוטו, והוא התעקש לנסוע באוטובוס, כי אין מה להוציא אוטו שלם בשביל אדם אחד לבאר שבע. עכשיו, עוד משהו איתו הוא היה בחור נורא מעניין ונורא רצינו לשמוע את הדעה שלו. זה חלק מהדברים שאני אזכור, וגם באמת ביום של התאונה אני התקשרתי אליו כמה שעות אחרי, לא ידעתי על תאונה כמובן, כי רציתי לשמוע מה יש לו להגיד על איזו סדרה שראינו יחד. כאילו חשבתי, כל הזמן נורא רציתי לשמוע מה הדעה שלו ומה יש לו להגיד, כי מי לא נתן איזה פן מאוד מסוים. אני מקווה קצת למדנו על האדם. עכשיו, לגבי הערב הזה, הרעיון של הערב הזה היה יריב היה מנגן. היה איש של היה מנגן לתופים, והוא פתאום, לא יודע, איציק, מתי הוא התחיל לנגן על גיטרה בס? עכשיו, לאחרונה. ממש, הוא פתאום, לא טוען, שותף שלו לדע בגיטרה בס, והוא התחיל לנגן, וזה היה ברמה שהוא כבר לא, הוא פצע את עצמו, לא יכול לנגן, ברוב שניגן הרבה. כן. הכל היה לבד, וגם היה קצת מראה לנו. אני חושב שחודש, חודשיים לפני, יריב ניגן עם חבר שלו בגרייס, איזה פאב פה. והלכנו לראות. עכשיו, ידעתי שהוא מנגן, וזו פעם ראשונה שראיתי אותו מנגן, ואני באופן אישי הופתעתי, כי אני אראה את הסרטון עוד רגע, הוא מנגן ממש ממש טוב. ומן הסתם, יריב עושה משהו, הוא עושה אותו בדרך שלו, והוא עושה אותו טוב, הוא היה פשוט... והרעיון היה, אחרי התאונה, רצינו להשאיר איזושהי מורשת, כי יריב אמר לנו שהוא היה מנגן, ולא ככה היה לו עם מי לנגן. ומן הסתם, קהילה של סטודנטים צעירים, יש פה המון אנשים שינגנו, והם לא יודעים אחד על השני. והיום, בשעה 8, מתחיל איזה ערב ג'ם, שבאים כל מיני נגנים, מי שרוצה זה יהיה למעלה, והרעיון זה, החדר הזה ששופץ בעזרת ההורים ומאגודת הסטודנטים, וגם המחלקה, שזו הזדמנות טובה להגיד תודה רבה למחלקה ולאגודה שעזרו להרים את הערב הזה. אבל זאת המורשת שלו, בדרך שלו, לא חושב שזה משהו גרנדיוזי, זה נטו מה שהוא אהב, בדרך הצנועה שלו, ואני שמח שזה קרה ככה. עכשיו נראה סרטון קטן מההופעה שלו. רגע, אתה רוצה מההופעה?
מאושר אם הייתי בורח, הייתי מסודר אם הייתי שביר, הייתי מסוגל אם הייתי שבוי, הייתי מסוכן אם הייתי צורח, הייתי נשאר אם הייתי שקט, הייתי נרדם אם הייתי. בסוף היום זה רק אני וזה רק את והילדים ואלוהים וכל השאר הבל הבלים. מה שהיה הוא שיהיה, אז תכבי לי את האור ובואי נלך לישון, יש יום חדש בקצה הלילה. אם הייתי סולח, הייתי מאושר אם הייתי בורח, הייתי מסודר אם הייתי שביר, הייתי מסוגל אם הייתי שבוי, הייתי מסוכן אם הייתי יודע, הייתי מדבר אם הייתי אני, הייתי מישהו אחר אם הייתי. בסוף היום זה רק אני וזה רק את והילדים ואלוהים וכל השאר הבל הבלים. מה שהיה הוא שיהיה, אז תכבי לי את האור ובואי נלך לישון, יש יום חדש בקצה הלילה. המוזיקה יותר מכל דבר אחר. הוא אמר מספר פעמים שחבל שלא בחר ללמוד ולעסוק במוזיקה, למרות שהוא אהב מאוד את הלימודים שלו באוניברסיטה. כל הזדמנות שהייתה לו הוא היה מגיע לכאן לנגן. כשהיה הולך למופע מוזיקלי באר שבע או בראשון בתל אביב, הוא היה הכי מאושר בעולם. היו כרטיסים לאיזה מופע, עברתי השביעי. הוא אהב לשמוע מוזיקה ואהב מאוד לתופים. הוא שיר אחר מורשת, שכדאי שכולנו נשמור עליה, נשמור על כדור הארץ למען הדורות הבאים.
הוא אהב מאוד את האחיינים שלו וחרד בגורל כדור הארץ. הוא רצה שהילדים יחיו בעולם טוב, ינשמו אוויר נקי ויהיו פחות חשופים לקרינה מטלפונים, מחשבים אלחוטיים. מצאנו בחדרו סטיקר מעסקת נייר שעליו כתב כשהוא היה ילד. אם תמחזר, הסביבה תישמר. הוא הדליק את זה על עסקת נייר. תודה, לא עכשיו, תודה משהו. בהזדמנות זו אני מבקשת להיות לו לפה ולהזכיר לכם אנא שמרו על כדור הארץ למען ילדיכם. יריב אהב לטייל בארץ ואהב לטייל בעולם. הוא צילם המון תמונות של נופים בארץ ובעיקר בנגב. אני מקווה שהדור הצעיר שהכיר את יריב יאהב את נופי הארץ וישמור עליהם ויפעל למען איכות הסביבה כפי שיריב היה עושה. תודה רבה. אתה רוצה לספר? אני כספר לך? אבל לא ככה. יריב, אני רוצה לדבר אליו. יריב הכי אהוב, אני מקווה שהנשמה שלך נמצאת פה איתנו עכשיו ורואה את כל האנשים הנפלאים האלה שבאו לכאן. עברו 5 חודשים מאז השבעה שכולנו התאחדנו, משפחה וחברים. היה משהו שמאוד ייחד את כולנו, הכאב הזה שלא, האובדן הפתאומי הזה. החיים הם היו יותר חזקים מהכל והם שחקו אותנו כמו נער שוטף ששחק אותנו, ועכשיו ברוך השם בזכות המקום הזה, בזכות החדר הזה התאחדנו כאן שוב פעם, ואני מקווה שאתה רואה כמה אנשים אוהבים אותך, כמה אנשים מתגעגעים אליך. אני חושב שהפסוק הזה שכל כך מתאים לך, שוהיה מעשיי כמה נעים ומשובחים וכל מה שבראתי בשבילך בראתי, תן דעתך שלא תקלקל ותקריב את עולמי, שאם קלקלת אין מי שיתקן אחריך. אני חושב שהתאמנו את זה ליריב בגלל שהוא היה שופר איכות הסביבה, אבל אני חושב שאם יש משהו שהולך איתי כל יום, זה שהחיים זה משהו מאוד שברירי. יכולים להסתיים ברגע אחד ואנחנו צריכים לחיות אותם הכי נכון, הכי טוב שיש. לחיות אותם בשמחה, לחיות כל יום כאילו זה היום האחרון, כאילו יש רק היום הזה. ואני חושב שאני עושה הרבה, אני משתדל לעשות כמה שאני יכול לעילוי נשמתו בדרך שאני מכיר, שזה להגיד קדיש, ללמוד תורה, לעשות שיעורים לעילוי נשמתו, אבל אני חושב שהדרך הכי טובה לעשות לעילוי נשמתו זה פשוט לחיות את החיים האלה בשמחה ובעוצמה. ואני גם אמור לגלות שלא הכרתי אותו בכלל. אני חושב שאני מסתכל על כל התמונות האלה, ואני מסתכל על כל החברים, אני מסתכל על האוניברסיטה, אני מגלה שאני לא זכיתי להכיר אותו מספיק. וקצת כואב לי על זה, אבל בעזרת השם אנחנו ניפגש. רק רוצה להגיד, בנימה אופטימית, שאני מקווה שאתה נהנה שם למעלה ממוזיקה של מלאכים, ושכאן בעולם הזה יזכו סטודנטים רבים ליהנות ממוזיקה ארצית, יזכו את חדר המוזיקה הזה, ושכל מי שינגן יזכור אותך וינגן לעילוי נשמתך. תהיה נשמתך לבד בצרור החיים. אני רוצה גם להגיד כמה מילים. יריב היה בן 27 במותו. בחייו הקצרים מדי הוא פעל לתיקון העולם ולהפיכתו לטוב יותר. את יריב זכינו להכיר מתחילת דרכו, ומיד ידענו שמדובר באישיות שונה ומיוחדת. יריב היה טיפוס קפדן מאוד, שאכפת לו מכל פרט. תכונה זו שנראתה בהתחלה נוקשה וחסרת פשרות, התבררה לנו כחיובית ומוערכת. ברור לנו שהוא רצה להפוך כל רגע למשמעותי וחשוב בסביבתו הקרובה ובסביבתו הרחוקה. בחזונו על שמירת איכות הסביבה ידעתי שהוא ניצח. פעמים רבות אנו שואלים את עצמנו, האם אנחנו הולכים בדרכו של יריב?
האם הוא מרוצה ממעשינו? האם אנחנו מגשימים את צוואתו הבלתי כתובה שהותיר לנו? אני לא אוכל להגיד בוודאות שכן. אני בהחלט יכולה להגיד שיריב שימש לנו מקור להשראה להמשך הדרך. חסרונו של יריב מורגש עמוק. דמותו תלך איתנו לעד. יהי זכרו ברוך. תודה רבה לכל מי שטרח והגיע. מרחקים, מאבן יהודה, מרעננה, מדינה שלי. מרחקים. תודה רבה לכולם. עכשיו עולים למעלה, נכון הדרך? אין כל התכבדות. Thank you.